כשהייתי ילדה קטנה, הייתי אומרת לאמא שלי שאני אוהבת אותה על הירח ובחזרה. והייתי אומרת לי שאוהבת אותי עד השמש ובחזרה. את זוכרת? אמא? ואז אני חשבתי לעצמי, איזה כיף לי. אמא שלי אוהבת אותי ואני אוהבת אותה. וכלום לא יכול לקרות לי. אבל בכל זאת משהו קרה. מה קרה לנו, אמא? היא יודעת שאני אוהבת אותה. ואני יודעת שהיא אוהבת אותי. לאן זה הוביל אותנו? היא יושבת שם ואני יושבת פה. היא שונאת אותי על הדברים שאני עשיתי לה. ואני שונאת אותה על הדברים שהיא עוללה לי. אתה שאלת אותה מקודם אם הם אוהבים את הבת שלהם. אתה חשבת ששאלת משהו אמיתי? אתם חשבתם שעניתם משהו אמיתי? כולם שמחו כי המילה אהבה נזרקה בו מכל הכיוונים. פשוט חיממה לכם את הלב, אבל זה לא ככה, זה רק מילים. יש אנשים שכל כך אוהבים אותך, עד שהם שוכחים אותך והם רק מכריזים על אהבתם אותך. הם כל כך אוהבים אותך, עד שהאהבה שלהם הופכת לאקדח שמצמידים לך אותו לרקה, ויכולים בכל רגע לפוצץ לך את הראש. הם כל כך דורשים בטובתך, עד שהם שולחים אותך לבית חולים לחולי נפש. תגיד לי בבקשה, כבוד השופט, למה צריך לבדוק את המסוגלות שלי ולא את שלהם? אני מכירה שופט שמעולם מתחת לגלימה שלו. אף אחד לא בודק אותו בגלל זה. לא ייתכן שבגלל כמה כללים מחורבנים אתם תקשרו לי את הידיים ואתם לא תיתנו לי להגיד את מה שיש לי להגיד. מדובר פה בחיים שלי, ולא בכמה כללים מחורבנים שאתם כל כך נהנים להתעסק בהם. אני יודעת בדיוק מה אתם דורשים ממני. שאני אהיה הילדה הטובה של אמא ואבא שלה, שאני אהיה האישה הטובה והמסורה של הבעל שלה. את כל זה אני יודעת, אבל אני רוצה שתבינו רק דבר אחד. אני לא רק האישה של, הבת של, הזונה של, או הנאשמת. כל זה מצטייר לכם בראש. אני יותר מזה. אתם קולטים מה שאני אומרת לכם? אני יותר מזה. אז אתם חושבים שלהסתיים בשביל $100 זה טירוף, אה? אז יש לי חדשות בשבילכם. אני מכירה נשים שמוצצות בשביל ארוחה. ואני מכירה נשים שמתפלשות בחרה בשביל פאקינג מיל פרווה. ואני גם מכירה כאלו שדוחפות את הילדים שלהם, את הבנות שלהם, להתעסק עם הבעל שלהם. אבל אני אחראית על כל רגע ורגע בחיי. ואם אני החלטתי להרים את החצאית ולפתוח את הרגליים, אז אני לוקחת על זה אחריות. ואם החלטתי לשכב על הרצפה ולשכב עם מי שאני רוצה, אז גם על זה אני לוקחת אחריות. אבל אם אני אקח את התפקיד שאתם מועדים לי, ואני אשחק את החולה, המשוגעת, המסוכנת, לא יודעת מה, אז אני אנהג בחוסר אחריות. אני לא אשתגע בגלל שאתם רוצים שאני אשתגע. אתם קולטים את מה שאני אומרת לכם? אני לא אקח את התפקיד של המשוגעת. אני יודעת שהוא יכול לכתוב על חתיכת נייר שאני משוגעת. אבל זאת רק חתיכת נייר. ואם 1,000 פסיכיאטרים יחתמו על זה, זה לא יעשה אותי משוגעת. אותי אי אפשר לסכם בחתיכת נייר. אני לא אשתגע בגלל שאתם החלטתם. אתם קולטים מה שאני אומרת לכם? אמא? תודה רבה לענית ברגר. באמת, כל הכבוד.